נמצאים בחנוכה, שבוע של ניסים. ולעובדי רשות העתיקות החופרים בעיר דוד, הראה אתמול נס של ממש. במהלך החפירות המתקיימות במימון עמותת אלעד, נתגלה אוסף מדיר של מטבעות זהב מן המאה השביעית לספירה. המטמון כולל יותר מ-250 מטבעות, עליהם הוטבע דמותו של הקיסר הירקליוס. זה דמותו של הירקליוס, עם הצלב. זה תחילת המאה השביעית, חברים, תחילת המאה השביעית לספירה. אז זה נראה שכל המטבעות הם מאותו טיפוס. מצאנו מלוכה שלמה פה, מול פנטסטי. לא זוכים הרבה ארכיאולוגים לחפור מטמונים, בטח ובטח לא של זהב, ולא בטח ובטח שלא כזה מטמון אחיד. היד שלי מצליחה להיות יציבה, אני לא יודע איך זה קורה, אבל בתוך תופעה היא בכלל לא יציבה. אז חבר'ה, אתם חלק מרגע מאוד היסטורי כרגע, פנטסטי, פשוט פנטסטי. את המטמון הזוהר מצאה נדין רוס, מתנדבת מאנגליה, שחוזרת הביתה בשבוע הבא, אחרי שהעניקה לכולנו דמי חנוכה נדיבים במיוחד. It's an amazing thing to find, particularly since I've volunteered. So I've only been here for 4 weeks. I can't believe it. Lots of pottery so far, but this is incredible. I don't know that anybody would believe me, really. To find something like that is, I'm blown away. מה אתה הולך לעשות עם המטבעות? אה, לכך לפתור אותו. זה מה, זה כמובן.